אני רוצה כזה להגיד לכולם פה, כמה אנחנו בנות מזל שאנחנו אימהות. את מבינה שזה כל כך לא מובן מאליו, שזכינו לזה. ובגלל שיש לי גם ילדים גדולים וגם ילדות קטנות, אז יש לי מין ראייה כזאת שאני רואה איך זה מהר עובר. אפרת היקרה, מה שלומך? ברוך השם, טוב שאת פה. ברוך השם, טוב לפגוש אותך. נעים מאוד, זכות שלי, ממש. ממש, כיף שהקדוש ברוך הוא ככה מזמן פגישות מעניינות. נכון. ברוך השם. אז באמת, הרבה מכירים אותך בתור אשתו של אהרון רזל, הזמר המוכשר, אבל לא כולם יודעים שאת בעצם זמרת בעצמך. את כותבת, מלחינה, שרה, ממש מוזיקאית, תרפיסטית באומנות. ברוך השם, מדריכת קלות, ואימא ל9 ילדים. ברוך השם. ברוך השם, שזה הכי חשוב. נכון, זה לגמרי הכי חשוב. אז תגידי לי, איך אתם מבינים בין כל איך מג'נגלים בסיפור הזה? איך עושים את זה? איך עושים הכל ביחד? אז ממש חשוב לי להגיד לך, מורן, שלא מתמרנים. זה לא, את יודעת מה, אני היום בעידן המדיה וכל הדברים האלה, אתה כל הזמן רואה כאלה נשים מוצלחות, והן גם אימא ל17 ילדים, הן גם מנהלות, לא יודעת מה, הן גם עושות אלפי דברים, ואז את כאילו פתאום מתקטנת לך למקום שלך ואומרת, מי אני, איך אני אעשה משהו בעולם הזה, וזה הכל כל כך חיצוני ולא נכון, והאמת זה שבאמת, יש הרבה זמנים של תסכולים, ושדווקא זה לא מסתדר, וזה לא, ושבאמת הדבר הכי חשוב לי זה הילדים שלי. מיוחד, את סיפור קטנה לחשה לי, שיש לכם סיפור היכרות ממש שמימי. לי ולאהרון. כן. את יכולה לשתף אותנו, לספר לנו אני קצת? אשמח לשתף את זה, כי אני קוראת לזה פרסום מניסה, כי אני מאוד חשוב לי שידעו, כולם, שיש בעולם נס. יש לנו את הטבע, ויש את מעל הטבע. את יודעת שגם הרבי מלובביץ' אומר לפרסם ניסים. כן. זה חשוב. זה חשוב. אז אני רוצה לפרסם את הנס הזה, ושמתוך זה כל אחת תיקח כוח לעצמה על החיים שלה. והסיפור שלי מתחיל לפני שנים רבות. הייתה נסיכה אחת שלא מצאה את הבן זוג שלה, והיא הייתה מתפללת, הולכת ומתפללת, וזה היה בדיוק שנת שמיטה כמו השנה הזאת, והיא הרגישה שהכל כזה נשמט לה, שזה לא בא, זה לא קורה, ואין לה, כאילו, אין לה, היא לא מוצאת את המקום שלה בעולם. מה הנסיכה הזאת הייתה? זה סוד. זה סוד, אבל היא הייתה ממש ממש, בעיניה היא הייתה ממש ממש רווקה מבוגרת. אחר כך היא גילתה שזה לא היה כזה מבוגר, אבל בשבילה זה היה מאוד מאוד בנפש, אני לא יכולה יותר. והיא הייתה ממש, אני. ממש התפללתי על זה. ממש ככה הייתי הולכת לאיזה פינת שדה כזה ליד הבית של ההורים שלי, וממש מתפללת על זה, והייתי רואה את השינויים בטבע, איך כאילו שיבולים, פתאום הן ירוקות, פתאום הן נהיות צהובות, ממש כאילו, והייתי אומרת, אבל אז יש דברים שמשתנים, אז למה לי לא משתנה, השם? הכל נשמט, שנת שמיטה, אבל איפה הזיווג שלי? ואז הגיע פורים. ובפורים, מישהי הגיעה לאוזני השמועה, שיש שעת רצון מאוד מאוד משמעותית בליל פורים בחצות הלילה, שכל הפושט יד נותנים לו. זאת אומרת, את אביונה, יש מתנות לאביונים ביום הזה, זה יום שהוא מעל הטבע, את מגיעה ואת אומרת לקדוש ברוך הוא, כל הפושט יד נותנים לו, נכון? אני אביונה, אני צריכה ממך משהו, תן לי. והוא חייב לתת לך, כי זה מה שחייבים בפורים לעשות, גם אם את רואה איזה אביון, ואת לא מדקדקת בציציות של האביון הזה, כי הוא צריך, את נותנת לו. אז ככה הקדוש ברוך הוא נותן לך. טוב, שמתי את הדבר ככה בראשי, ואני הייתי באיזה מסיבה של בנות, ושכחתי מהחצות הלילה. ובאיזה 3 בבוקר נזכרתי שאמרו לי שיש שעת רצון מחצות הלילה. אז מה אני אעשה? פספסתי את השעת רצון. אז אמרתי לעצמי, כל שעה יכולה להיות השעת רצון. אז יצאתי כזה, זה היה מין סמטה כזאת, זה היה פה בנחלאות. יצאתי וממש, אני זוכרת שישבתי ואמרתי, טוב, עכשיו הקדוש ברוך הוא, אני הולכת לבקש ממך
אבל עוד לא הספקתי לדבר. ראיתי מרחוק 3 שיכורים. אז עוד לפני שהספקתי לברוח מהשיכורים האלה, שזה היה שיכורים של פורים, זה לא היה משהו מפחיד, והם הלכו להם... שיכורים בקדושה, מה שנקרא. שיכורים בקדושה, ואחד מהם היה אהרון שיחיה. והוא בדיוק הלך איתם ואמר להם, תברכו אותי שאני אמצא את הזיווג שלי. והם אמרו לו, מה תצעק אליי? יש פה אישה ברחוב. עכשיו, אני הייתי מחופשת, הייתי עם מטפחת לבנה כזאת וכזה. אז הוא אמר לי, סליחה, את נשואה? ואמרתי לי, לא. אז את הזיווג שלי. אז אמרתי לו, אתה שיקור. לא, את יודעת, לא מדברים עם בנים ככה באמצע הזה. אז הוא אמר לי, שיקור אותיות כשר. והיה מין שיחה כזאת שהייתה מאוד מאוד משמעותית. משהו, זה לא היה ארוך, החברים שלו חיכו לו, והוא היה בדרך לאיזו הופעה. זה היה פורים משולש, אז זה היה, יש חמישי, שישי, שבת, אז זה היה נחשבת מוצאי שבת, אז הוא היה כבר שיקור כמה ימים. אבל היה משהו בדיבור שהוא היה מאוד אמיתי, מאוד דיבור של אמת. כן, זה לא היה סתם דיבור על הדרך, וזה לא היה זה. כן, וגם הרגשתי מאוד נוח, הייתי לימודת דייטים, ותמיד זה היה כזה, מה את עושה, דברים מאוד יבשים כזה, ופה זה היה דברים מאוד אמיתיים ועמוקים. וגם היה לי נוח שהוא לא יודע מי אני, כי לא אמרתי לו, אולי אמרתי לו את השם שלי, אבל הוא לא יודע מי אני, ואני מחופשת, וזהו, זה רק איזה, וגם מאוד ניסיתי לברר שם איזושהי, משהו, נקודה מאוד עמוקה, זה שמה כל העניין הזה של פורים, כאילו זה עוזר לך שאתה שיקור, איפה השמחה, והיה לי איתו כזה ברור מאוד יפה ועמוק ומעניין. ואז איכשהו זה הופר. חיבור בין נשמות, כן, בקיצור. כן, זה היה חיבור, אז הנשמה ידעה שהיא נפגשה. ואז חברה שלי באה, קראה לי, הלכתי משם, פשוט הלכתי. וזהו, עבר פורים, נגמר, וכמה ימים אחרי פורים יש לי יום הולדת. ואז למדתי באותה תקופה, אני תרפיסטית, למדתי תרפיה בצפון, והייתי ככה בדרך הביתה ליום הולדת שלי. וכל כך הייתי בבאסה מהיום הולדת הזאת, וואי, אמרתי לי, אמא שלי, אני לא רוצה כלום, שום סיבות, שום דבר, רק כלום, לא רוצה כלום. ובדרך גם התפללתי, כי זה מה שאני יודעת לעשות, אמרתי, הקדוש ברוך הוא, אני מתחננת אליך, תן לי מתנה ליום הולדת, את הזיווג שלי. ואז איך שהתחיל היום הולדת, טלפון. שלום, אפרת, מדבר כאן אהרון רזאל, אני הייתי שיקור כמה ימים, אבל אני לא שוכח את השיחה שלנו. אני כזה, מה, מאיפה השגת את הטלפון שלי, מאיפה אתה יודע מי אני, איך הגעת אליי? מסתבר שיש שכנה אחת, שטחנית, פשוט התקשרה אליו, אמרה לו, שמעתי שפגשת את אפרת בפורים, ואם היית רוצה להכיר אותה, וכך. ואז אמרתי לעצמי, וואי, לפני דקה אני דיברתי עם הקדוש ברוך הוא, וביקשתי ממנו מתנה, אז יש מצב שזהו. וזה באמת היה הוא. מיוחד ומדהים. כן, באמת, וזה נס. למה זה נס? כי יצאתי והוא בא, ואני רוצה לחזק את כולם שהנס קיים בעולם, ותמיד אסור להתייאש ממנו, אסור להרפות מה... זה בדיוק אחרי התפילה, והכל היה כזה בהשגחה פרטית מדויקת. כן, זה ממש השגחה פרטית. התפילות ממש מביאות את הניסים. לגמרי. ואיך היצירה המשותפת ביניכם? זה פשוט מדהים, שאת מוזיקאית והוא מוזיקאי, והחיבור זה ביניכם, איך זה עובד? כן. יש לנו יצירות משותפות? זה מצחיק, הוא תמיד צוחק שהוא צריך את הספייס שלו כדי ליצור, ללכת לחדר, לשבת עם הפסנתר, עם לכתוב, הוא צריך את השקט וזה, והוא תמיד... הוא חוזר, כל הילדים עליי, אני כזה מקפלת כביסה, לא יודעת מה, אני אומרת לו, וואי, יצאו לי איזה 2 שירים היום, אז הוא תמיד מדבר על ההבדלים האלה בין גבר לאישה, שהאישה יוצרת, מתוך החיים, מתוך מה שקורה לי, והוא כזה צריך את
לבד שלו, אתה... לא, זה מדהים, את יוצרת באמת עם הילדים פה, ילד שם, כן, כן. ומה? כן, ומה שקורה, כן, וכך הדף נהיה רגע כן, אני אומרת רגע חכו, מקליטה את עצמי איכשהו, לפעמים אני שוכחת. ובאמת, כאן אנחנו מאוד נעזרים אחד בשני, אנחנו שונים ביצירה שלנו, הוא יותר שמח, קליל, כיף כזה, ואני, יש לי את המקום יותר העומק, כזה. ואז הרבה פעמים, אבל כל דבר מאוד משפיעים. כאילו, כל דבר הוא מנגן לי, ואני, נגיד, הרבה פעמים אני כותבת יחד איתו, זאת אומרת, במילים, או אומרת לו, מנגינה, וואי, אני אוהבת את זה, תזכור את זה, ותמיד, אל תשנה. וגם הוא עוזר לי, שהרבה פעמים אומר לי, בואי נשמע, וזה מאוד כיף, זה מאוד מיוחד, זה מאוד מיוחד. יש לכם איזושהי יצירה משותפת אחת שאת הכי ככה מתחברת אליה, הכי... כן. הכי נוגעת בליבך? היצירה שלנו, זה דווקא היה כשנסענו לבד, עם תינוקת קטנה שבאה איתנו, נסענו לאילת, והייתה, אני חושבת שהייתה לאהרון מנגינה כבר, ואז אמרתי לו, חייבים למצוא מילים למנגינה הזאת, כי זו כזאת מנגינה יפה. ואז בעצם מה שמצא את הדרך אל המנגינה הזאת, היה סיפור שקרה לנו במשפחה, שהבת של יונתן ויעל, אח של אהרון יונתן הזה, נפלה מהגג, וכולם מכירים את הסיפור הזה, כולם התפללו עליה ריב, כי האהובה שלנו, שברוך השם, עוד נס, אני רוצה לפרסם כאן איך היא באמת יצאה מהכל, והיא כזאת בחורה מדהימה ומקסימה, אבל אז, כשזה קרה, זה היה זמן מאוד מאוד מפחיד, ומאוד נדרשנו ככה להיות איתם, ועברנו את כל המתח הזה של, אתה לא יודע מה יהיה, מה יביא יום. אז היא הייתה מונשמת מורדמת בהדסה עין כרם, והיינו שם הרבה. ולילה אחד אהרון היה עם יונתן, וזה היה... כמה זמן היה התקופה הזאת הייתה, שהייתה מושפסת כמה בית רפואה? זמן זה היה? זה היה התקופה, אני לא יודעת להגיד כמה חודשים. בהתחלה הייתה בעין כרם, אחרי זה בעלין, אבל... מה שמאוד היה חזק, זה שאז אתה מתמודד, אחי, עם אמונה וביטחון. זה המקום שלך, להידרש לסוגיות האלה. ובעצם מה שקרה, זה שלילה אחד, שזה היה לילה מאוד מטלטל, אז אהרון נשאר עם יונתן שם בבית חולים, ובבוקר הוא השאיר לו פתק קטן, כתב לו, האם אתה מוכן לנס שיביא היום הזה? ככה... אהרון כתב לי כן. הוא השאיר לו ככה, והוא היה צריך ללכת, השאיר לו את זה. עכשיו, לפני כמה זמן, יונתן נראה לו שהוא מסגר את הפתק הזה, את הפתקה הזאת. זה היה אחרי לימוד שהם למדו מנתיבות שלום, משהו מאוד מאוד יפה על מידת הביטחון, שיש איזה מישהו מגיע לעיר, כן? ותופסים אותו החיילים, כי אסור לו להיות שם. שמים אותו בכלא, ואז הוא אומר להם, מה אתם שמים אותי בכלא? אני קרוב של המלך. ואז, בבוקר המלך בא ואומר לו, אני מכיר אותך, אתה אמרת שאני קרוב שלך? כי זה בא לראות מי אמר שהוא קרוב שלו, ואז הוא אמר, ידעתי שכיוון שאני אומר שאתה קרוב, בטחתי בך שהועיל שאמרתי שאתה קרוב שלי, אתה לא, כאילו לא תאסור אותי, לא תעניש אותי. ואז הוא אמר, הועיל ובי בטח, אז תניחו לו. אז ככה זה ביטחון, שהביטחון עצמו מביא את הישועה. אני בוטחת בך, שאתה תביא לי את הישועה, אני בוטחת בך שהיא תתרפא, אני בוטח בך שכל דבר שאתה אומר בביטחון שזה יקרה, אז עצם הביטחון מביא את הישועה. אז באותה אני חוזרת לנסיעה הזאת שנסענו אני ואהרון לאילת, אז בעצם רצינו לייקר את הדבר הזה של האם אתה מוכן לחסד שיביא איתו היום הזה. שבעצם כל יום הוא כל כך יקר לנו, גם עכשיו כאימהות. כמה אתה צריך, אפילו כתבתי את זה פה כשיוצאים מהבית, אני תכף אראה לך, שזה ממש לזכור, אני מחכה, טוב, אני מחכה לחסד, אני בוטחת בחסד, ואז זה עצמו כבר מביא את החסד. וואו, זה סיפור מחזק מאוד. כן. יש איזשהו קושי מסוים שאת יכולה לשתף אותנו? את יכולה לספר לנו איזשהו קושי מסוים ואיך צמחת ממנו, איך התעצמת ממנו? כי אני באמת רוצה להגיד שבחיים יש הרבה כאבים, יש הרבה מקומות שזה לא הולך כמו שאתה רוצה. זה מדהים, כי בשירים שלך יש המון תקווה. נכון. שזה מעניין, הרבה פעמים יוצרים מתוך הכאב, וזה מתבטא גם בשירה, ואצלך יש המון תקווה. נכון, אבל זה בדיוק הכוח. זה בדיוק הכוח שמוציא אותך, כי למשל אני יכולה לשתף, הייתה לי חברת ילדות מאוד אהובה, שקראו לה רות פוגל.
אם שמעת עליה. והשם ינקום דמה. והיא הייתה באמת אהובה על כל החברות שלנו, ובאמת, כשהיא נרצחה, זה פשוט היכה בי, כאילו זהו, מוות, זה אין לך, איך אתה תקום שם, כי תמיד אני תמיד, זה רצח, זה נוראי, זה עם הילדים שלה ובעלה, ומי שנשאר. אני תמיד, כאילו, אני בן אדם כזה של מאוד של תקווה, אני מאוד אופטימית כזאת, ותמיד הייתה לי, אני אספר לך על דמות שמאוד השפיעה עליי בחיים, זה היה הסבתא שלי, שקראו לה רוני. היא הייתה אישה ממש מתוקה ומקסימה, שהקדימה את זמנה בהרבה דברים, והיא תמיד הייתה אומרת לי, אל תדאגי אפרטינקה, נטרק חלון, נפתח הדלת, נטרק את דלת, ייפתח חלון, אל תדאגי. אז תמיד לקחתי את המסר הזה איתי, כי אמרתי, אין, אתה לא יכול, משהו ייפתח, משהו, אני לא מסכימה לקבל את זה. והיו לי, זה רק דוגמה אחת למקום שפשוט, אתה קם, אתה אומר, איך אני אקום? אני לא מבינה איך כאילו את אמורה לקום מדבר כזה. אבל זה בדיוק המקום שאתה צריך לגייס, כמו שאמרתי קודם, האמונה והביטחון, זה לא כאילו כשהכל סבבה לי, וכאילו הכל הולך לי כזה כיף, ומוצלח לי בחיים, ואני מושלמת, וזה לא. בדיוק במקום הזה של הכאב, בואי נתחבר ליעקב אבינו ולשרה אימנו. יעקב אבינו כשהוא ברח ורדפו אחריו ואליפז לקח לו את הכל, אז זה דווקא השנה אני לקחתי ומאוד מאוד חיזק אותי, שהוא אמר, לית אנה מוביד סברי מן בראי. אני לא מוכן לאבד את האמונה ואת הביטחון שלי. כאילו, לא משנה מה, לא משנה לאן את נופלת, לא משנה איזה ניסיונות את עוברת, לא משנה איך את כאילו, ואת צודקת, כי באמת זה קשה לך, מה שאת עוברת עכשיו. אבל גם שרה אימנו, היא ראתה שאין ענבים בגפן, כאילו אין לה סיכוי לילדים בעולם הזה, אין לה. אבל אמרנו כבר, יש טבע, ויש מעל הטבע. ומעל הטבע הכל אפשרי. יש לי חברה בת 48 שנולדו לתאומים. יש לי חברה עכשיו, ממש השבוע שהתארסה, אני לא רוצה להגיד בת כמה היא, כי זה, כאילו, בוא נגיד, גם אני התייאשתי כבר ממנה. ופשוט היא התארסה. אז כאילו, אף פעם אל תגיד, אף פעם, כי זה תמיד, אז תמיד אתה חייב, אתה יכול או להאמין, או לא להאמין. את יכולה או ליפול, או לקום. זהו, יש לך שני שבילים, ואת צריכה להחליט מה את עושה איתם. אז, וגם אני כותבת שירים. כאילו באמת אני ממקום של כאב וקושי, אז אני כותבת שירים. ואני מנסה, כן, אז שם אני מנסה לא להגיד, רע לי, כאילו, אלא בואו נקים את עצמי, בואי נזכר שיש קדוש ברוך הוא, ויש את התקווה, ויש אמונה, ואז זה המקום זה, ותורה גם, ללמוד, לקרוא איזה משהו, איזה ספר. את לומדת הרבה? כאילו יש לך חברותות, לבד כן, עם עצמך. יש לי חברותה עם בעלי, אהרון, שאנחנו מדי פעם ככה על מסילת ישרים, וזה מאוד, זה מקסים, זה נורא כיף, כזה 2 כוסות קפה. אז אם כבר אנחנו מדברים על איזשהו לימוד וספרים, כן. יש איזשהו ספר שהשפיע עליך במיוחד, שמשהו שהולך איתך ככה ביום יום, איזשהו קטע משם או משפט משם שאת כן, יש משהו, זה קשור למה שדיברנו עכשיו, שכשהייתי ילדה, בחורה, נערה, אז חברה שלי זה היה כתוב לה בתוך הסידור, בפתח של הסידור מישהי כתבה לה הקדשה, וזה היה מרבי נחמן, ואחרי זה, כשאני כבר גדולה, הלכתי לחפש מאיפה זה. המשפט הוא כזה, תפילה משנה טבע, כי הטבע מחייב כן, והתפילה למעלה מטבע. וזה דבר הנס, שיאמין שיש מחדש, ובידו לחדש דבר כרצונו. וואו. כן. חזק. התפילה משנה את הטבע, נכון, לא ילדת, אין לך בן זוג, אין לך עבודה, את מיואשת, אבל התפילה משנה טבע. הטבע מחייב כן, הוא מחייב שחברה שלי לא היה לה סיכוי ללדת. היום יש לה 3 בנות. אז אף פעם לא להרפות מהמקום הזה, של זה דבר הנס, אבל צריך להאמין, את מבינה? כאילו, אם לא תאמיני, זה לא יקרה. מה מיוחד באימהות שלך? באימהות שלי? כן, ותשתפי אותנו. וואו. מה מיוחד באימהות שלי? קודם כל שאני באמת, אני רוצה כזה להגיד לכולם פה,
כמה אנחנו בנות מזל שאנחנו אימהות. את מבינה שזה כל כך לא מובן מאליו שזכינו לזה. ובגלל שיש לי גם ילדים גדולים וגם ילדות קטנות, אז יש לי מין ראייה כזאת שאני רואה איך זה מהר עובר. איך זה מהר, עוד שנייה, וכבר הם, ברחו לי. אז אני כל כך מייקרת את זה. אני רוצה כל כך באמת להגיד לכולן שכמה זה שווה, כמה זה שווה המקום. כי הרבה פעמים נשים תוסכלות כזה, מה אני עושה בכלל בחיים, מה את עושה? אמא, כאילו, מה אני? ומנסה להשוות את עצמה לגברים, שזה בכלל כאילו לא הנושא. יש לנו את הכוח של הלחם, של האוכל, אבל לא כאילו רק בסדר, הפרשת חלב, כל הסגולות וזה. הכוח של המזון, כמו הקדוש ברוך הוא, שהוא מאיר את העולם, שהוא זן לכל, ככה האישה, תחשבי, לך יש את הכוח עם המאכלים שלך, הכל, את פשוט בוראת אנשים, וגם להוליד ילדים, זה כל כך עצום וגדול. אז אם הייתי יכולה לצאת מפה עם מסר, זה באמת שנדע עד כמה אנחנו בנות מזל, שיש לנו את היצורים המדהימים האלה, ואני באמת משתדלת, אהרון תמיד אומר לי, בעלי, אנחנו משוגעים, רק תדעי שאנחנו משוגעים, כי אנחנו לא קולטים מה יש לנו. קצת, את מקטרת ואת אומרת, וזה לא עובד, והילד הזה, כאילו, פשוט את לא, כאילו, אם היינו קולטים מה יש לנו באמת, היינו רוקדים כל היום, כל היום. והייתי לא מזמן בהזכרה של הרב אליהו, זכר צדיק לברכה, והקלה שלו סיפרה סיפור מאוד, מאוד לקחתי את זה, על מישהו שלא עלינו אמרו לו שזהו, נגמרו לו החיים, אין לו, הכבד שלו גמור, וזהו, יש לו כמה ימים להיפרד. והוא בא שבור כולו לרב אליהו. והוא אמר לו, מה אני אעשה? אז הוא אמר לו, אתה תעשה כל מה שאני אגיד לך? הוא אמר לו, אפילו אם תגיד לי לקפוץ מהגג, אני אעשה את זה, אני גמור, מה אני יכול לעשות? אז הוא אמר לו, אתה תעשה מה שאני אגיד לך. אתה עכשיו, כל יום, קם בבוקר, ומתחיל לרקוד, מתחיל להודות לקדוש ברוך הוא, על מה שיש לך. אז הוא הסתכל עליו ואמר לו, מה יש לי? אמר לו, יש לך אישה? יש לי. יש לך ילדים? יש לי. יש לך בית? יש לי. תרקוד על מה שיש לך. לא על מה שאין לך, לא על הבשורה שאמרו לך. וזה הנטייה שלנו גם של נשים, שתמיד לראות כאילו, רגע, מה אין לי? מה לא הולך לי כאן בתוך הזה? מה חסר? מה עוד לא מושלם? מה אני לא הספקתי? וכאילו, בדיוק להפך, זה צריך להיות, כאילו, וזה אני מקווה, שאני מנסה לעשות באימהות שלי, שכאילו אני קמה בבוקר, אותו אדם דרך אגב, אחרי 3 ימים התקשרו אליו, אמרו שיש לו כבד להשתלה, והוא מאז חי, ברוך השם, 14 שנים, יאריך השם ימיו ושנותיו. אז אני באמת אמרתי, יאללה, אני מקבלת את זה על עצמי, פשוט באמת לקום ולראות את מה שיש לי. אז יש לנו את הילדים המדהימים האלה, בואו, פשוט ננצל את הזמן המדהים הזה איתם. ממש, נייקר את הרגעים האלה. נייקר את זה. הם חולפים מאוד מהר. כן. מאוד. נכון. נכון. וזה באמת יהלומים, אני פשוט אומרת, זה יהלומים, אתם היהלומים שלי, ומי שסוחב יהלומים, אז לא קשה לו. זה לא כבד לו. זה לא כבד. מדהים. אפרת היקרה, תודה רבה לך על רעיון מעצים, מעורר באמונה, בביטחון. תודה לך. נותן השראה בכל כך הרבה ניסים. אני חושבת שהסברת לאורך כל הרעיון, היה מלווה בהמון ניסים. זה ממש מעורר את האמונה גם. שנזכה תמיד לניסים. להתעורר בתשובה גם כל רגע ורגע, ולהכיר את הרגע. פשוט להכיר את הטוב שיש לנו עכשיו, ולהכיר את הרגע. ותודה רבה לכן, הצופות בבית. אני בטוחה שגם אתם קיבלתם לא מעט דברים, לא מעט מסרים. אז בעזרת השם, נתראה בתוכנית הבאה.